הדבר היחיד, שאם הבנת אותו, אז לא הבנת אותו. כי זה לא שאתה מבין משהו, זה לא, או עכשיו הבנתי ש... כאילו, אם הבנת ש... אז לא הבנת מה דיברו איתך בכלל. זה אמור לבוא מתוך. ועכשיו לא הבנתי שום דבר. כל כך לא הבנתי שנגמר לי שאלות. זה בדיוק הפוך בכלל. טוב, אבל לכן... זה אם כמו שלא הבנתי כלום, אז זה יותר טוב מאשר הצעתי והבנתי משהו. אם אתה יוצא מפה ויש פחות דברים שאתה מבין, התקדמת. מכל פעם זה גם אני פחות מבין בעצם. אם אתה פחות מבין שזה טוב ופחות מבין שזה רע, מסקנה, הגעת לשווה. אני אסביר את זה עוד פעם ואני אעשה עוד פעם. מה שאני מסביר פה זה הדבר הכי קשה להבנה בעולם. למה הוא הכי קשה? כי אי אפשר להבין אותו. לא בסיסמה, כמודל. אם הבנת אותו, הבנתי אותו. מסקנה, אני לא בסך הכל. אני רוצה שכל התובנות האלה יבואו מתוך המקום שאני לא מבין כלום. אני לא מבין כלום, נקודה. עכשיו, אתה רוצה תשובה? אני אתן לך הסברים. אבל אני לא מבין כלום בכלל. כלום, כלום לא מבין. לא יודע, לא יודע שום דבר בשום נושא. אין לי לא שאלה, לא תשובה, יש לי שאלה, יש לי תשובה. אני לא יודע שום דבר בשום נושא, בשום הקשר, בשום... לא יודע שום דבר בשום עניין. עכשיו, אבל זה... עכשיו, איך נביא בן אדם לא לדעת שום דבר? תבין, זה כאילו הרבה יותר... עכשיו, ולזה לנסות להגיע באמצעות הבנה. טוב, תבין את זה, תבין את זה, תבין את זה, תבין את זה, תבין את זה. בסוף אתה צריך... בסוף אתה צריך להתהפך. לא הבנתי שום דבר בכלל בסוף. למרות שבסופו של דבר, מי שמתחיל להבין את מה שאני מסביר, הוא מהר מאוד מתחיל לא להבין שום דבר. כי אם אתה מתחיל להבין ככה, אתה בסוף זה... אתה אומר, רגע, לא מבין את זה. מה אני מבין? לא הבנתי בכלל מה אני מבין. אוקיי, ואז סימן טוב. זה יותר טוב. נכון. אז אתה לא חושב שאתה איזה חכם. כן, אבל אם אתה לא מבין, ועדיין אתה חושב שאתה מבין משהו, אתה גם סובל. זאת אומרת, לא מבין, לא מבין, רע לי. למה רע לך? כי אתה עדיין מבין שאתה לא אמור לא להבין. אתה לא מה שאתה אומרת, אני רוצה להבין. אז אתה עדיין מבין משהו. בכל מקרה, נחזור פה ונסכם. מה שאני מסביר, זה לא אמור לבוא מתוך הבנה. זה אמור לבוא מתוך חוסר הבנה מלאה. כאילו, אתה צריך להגיע למצב שאתה לא מבין, 100% לא מבין. אם אתה מבין עדיין משהו, בעיה קשה. זה אומר שאין לך שכל עד הסוף. כי אם אתה מבין, זה אומר שאתה לא מבין את ההיפוך, זה אומר שאין לך שכל. אבל עכשיו, ומי שימסה להבין כל דבר עד הסוף, הוא בסוף יהיה לו שני בומים כאלה בראש, הוא אומר, אני עכשיו מבין עד הסוף. זה טוב שיבגדל בי או לא טוב. טוב או לא טוב, מבין, עד הסוף מבין, לא מעניינתי כלום, אני רוצה עד הסוף להבין את זה. בסוף, אתה מבין 100% שזה טוב, 100% שזה רע, מסקנה, לא מבין כלום. לא, אני אומר, כי אם אתה מבין שזה טוב, מבין שזה רע, מבין כל מיני תובנות. אני אומר, לא, אני לא רוצה תובנות חלקיות, אני רוצה עד הסוף להבין, מוחלט, סגור בכל הצדדים, וואלה, לא יודע שום דבר. תבין? אבל אתה באמת לא יודע, לא שאתה יודע שזה טוב ואתה יודע שזה רע. כי כל מה שאני מסביר פה זה הכל בשכל. תחשוב מה ההיפוך, תחשוב זה לא זה. אבל המטרה בסוף זה להביא אותך למצב שזה יבוא מתוך זה שלא הבנת. שלא יהיה לך רע, לא בגלל שהבנת שזה טוב והבנת שזה רע. בגלל שלא הבנת שיש בעיה בכלל. לא שאתה אומר, אוקיי, הבנתי ש... לא, לא. לא, אפילו לא הבנתי שיש, לא הבנתי את הבעיה בכלל. כאילו... לא הבנתי כלום. כאילו, לא הבנתי מה הבעיה, לא מבין מה הבעיה, כאילו לא... אה, לא מבין מה הבעיה. כן, לא הבנתי אפילו את הבעיה. זה כמו נגיד עכשיו, נגיד לדוגמה, שאבא שלך שם צועק על הילד. עכשיו, אני נתתי לך הבנה, וואלה, הבנתי. עכשיו, אני יכול לחשוב ככה, יכול לחשוב ככה, הבנתי, איזה תובנה הבנת, הבאת לי. אני רוצה שתגיע למצב שכשאבא שלך יצעק על הילד, אתה אפילו לא תבין מה הבעיה בזה בכלל. לא שאתה עכשיו, תראה, אתה יודע, נכון, יש בזה יתרונות, יש בזה חסרונות. שכח, זה לא מעניין בכלל יתרונות חסרונות. עזוב, מה אכפת לך מה היתרונות? מה אכפת לך מה היתרונות? מה אכפת לך מה חסרונות? מה אכפת לך? מבחינתך שהיא רק חסרונות, מבחינתך שהיא רק יתרונות. מה זה בעיה שלך בכלל? תבדוק מי אתה בכלל, מה אתה נותן פה, מה אתה בודק? כאילו, מי אתה שאתה תגיד למציאות מה היא צריכה להיות? כאילו, תתבונן פנימה, אתה תעשה מיוט. כאילו, לא מדבר.
אתה מבין? זה לא מתוך זה שאני עכשיו מבין מה טוב בזה. אני לא רוצה פה, אני מקבל. כן, אבל בן אדם, אני אומר, אי אפשר לא לקבל את זה כי אתה לא מבין כלום. מה זה לא מבין כלום? אני מבין, אתה תגיד לי שאני לא מבין? אוקיי, אוקיי, אתה מבין? אוקיי, תנסה להבין את ההיפוך. הבנתי, הבנתי. לא, לא, אבל אני רוצה להביא אותך בסוף למצב שאתה לא תבין בכלל מה רצו בך. כאילו, לא תבין את המלך הזה. הבנתם? כי אם כן? הבנתי שאנחנו לא אמורים להבין. אני לא בטוח שהבנתי. נניח, אין הוא הכי קרוב. מי ששתק, בכלל. לא הבנת, לא. אני לא בטוח. את מבינה שלא הבנת כלום? לא. את בטוחה בזה? יאללה.